אז זה המאפים של מריומה, מטבח בוכרי אותנטי. אני מקבל הרבה שאלות של מה זה כל מאפה ומה הוא ממולא. נתחיל עם הכי מוכרים והכי מומלצים. צ'יבורק, זה מאפה מטוגן, יכולים לשמוע את הקרסט. מאפה בשר בקר מטוגן, עם מילוי, בצל טחון, יש שם בעצם פפריקה, מלח, פלפל. נקרא למאפה הבא, זה סמסה בקר. אתם יכולים לראות את הבצל ואת החתיכות בשר בפנים. המאפה הבא שלנו זה סמסה פרגית, בילישים בשר. בילישים, קרו וגזר בסגנון מוקפץ, כמו שאתם יכולים לראות, ממש ממש טעים. פירשקי, מאפה פטריות, פטריות מוקפצות עם תבלינים, בצל. זה נקרא ביצ'ק בבוכרית, זה מאפה עם קוביות של דלת ובטטה, עם קימל, עם קצח שלם, עם בצל. מכינים פה הכל לבד במקום. מריומה, מטבח בוכרי אותנטי, הכתובת שלנו זה יצחק רבין 2 בני עיש. הולכים כל יום 10 בבוקר עד 8 בערב, ויום שישי מ-8 בבוקר עד שעה 3 בצהריים.